אוקיי. יופי. שלום אורן. שלום דיינה, מה שלומך? בסדר גמור. אז אה, טוב, אתה כבר אותי מכיר, נכון? בהחלט. אז בהחלט. אז אני הייתי רוצה שתציג את עצמך, כן? בשמחה. אז אני אורן, אני בן 42 ואבא לרפאל ולאלכס. יש לי הרבה כובעים, אבל זה כן רגע חשוב, זה כן יהיה רלוונטי רגע להבין מה המקצוע שלי ודווקא איך הוא מתחבר לתהליך ההחלמה. אז אני גם מטפל בשיטת אילן לב, ואני גם מנהל שותף בתוכנית להכשרה של רקדנים יוצרים שנקראת ריסרצ', ואני מלמד המון המון דברים בתוכנית, ומה שרלוונטי זה אני דרמטורג, כלומר, אני מלווה אנשים בתהליכי יצירה במחול, וגם עשיתי את זה המון המון שנים עם פרטנרית שלי, אור מרין, שיצרנו ביחד יצירות לבמה, וגם אחרי זה בתהליכי ההתפתחות והתהליכים הפדגוגיים שסטודנטיות לומדות, אז אני בעצם מלווה אותן בתהליכי יצירה שלהן. והרבה מזה בלפתח יצירת אומנות ויוצרת של יצירה, צריך הרבה לעבוד עם הלא מודע. ולהבין איזה סימנים לפעמים אנחנו מקבלות שהם לאו דווקא מאוד ורבליים, אבל הם כן בצורה של דימויים, תחושות, רגשות וכדומה. אז למה זה רלוונטי? כי אני אסביר בהמשך על תהליך ההחלמה שלי, אבל מה שעזר לי בתהליך ההחלמה זה בעצם שאני הייתי הדרמטורג של עצמי בתהליך, והבנתי את זה רק הרבה שנים אחר כך, אבל הבנתי שלקחתי הרבה מהיכולות ומהאינטואיציות האלה שפיתחתי בהכשרה שלי, בליווי של תהליך ההחלמה שלי ובאיך אני קורא את הדברים בצורה שונה מאיך שחונכתי לקרוא אותם, או איך שרפואה מערבית מפרשת אותם. אז זה עליי בקצרה. מעניין. איזה מחלה יש לך של האוטואימוני? קודם כל הייתה לי, והיה לי קרון, וגם כתוצאה מתרופת לוואי שלקחתי, אז גם חליתי בנון הודג'קינס לימפומה. או-אה. כן, זה היה חלק גם מהתהליך ההחלמה, ולהבין שבאמת הרפואה המערבית, האפשרויות שהיא תיתן לי לא יחזיקו אותי לאורך שנים. אז זו הייתה, וגם דבר נורא חשוב שבמסגרת המחלה, אז גם הייתה לי מחלה פרי-אנלית, כלומר שסבלתי מאוד מפיסטולות ומאבצסים בפי הטבעת והמון המון ניתוחים, שזה גם המקור איך שהמחלה התגלתה, ובעצם המחלה הפרי-אנלית היא קשורה אבל היא גם נפרדת. זה בעצם בעיקר היו הדברים שסבלתי מהם. ואמרת שאתה כבר, כי היה לך, זאת אומרת, כבר אין לך קרון? א', התרפאת? דבר מאוד מאוד חשוב ובמיינד סטינג זה שאני לא מגדיר את עצמי כאדם חולה, שזה אהה. דבר אחד, ודבר נוסף זה שבאמת גם אני כבר, אם אני לא טועה, אני כבר למעלה מ10 שנים לא לוקח שום תרופה, ובמהלך הזמן הזה, שזה היה גם בטווח זמן יחסית קרוב לזמן שהפסקתי לקחת את התרופה, אני חושב ששנתיים או שנתיים וחצי אחר כך היה לי עוד ניתוח קטן של אבצס, ומאז גם את זה כבר אין לי, ובאמת בסיכומי ביקור שיש לי אצל הרופא גסטרו, וגם בבדיקת קולונוסקופיה האחרונה שהייתה לי, אין דלקת. יפה, יפה. כן, אז אני לא רואה את עצמי שם. הדבר היחידי שעוד יש לי זה בעצם שיש לי עוד פיסטולות, כי זה משהו שהוא לכאורה בלתי הפיך, אבל אני בדרך, בפברואר אני נוסע להודו, יש תחום שלם שנקרא כירורגיה איורבדית, ויש שם רופא שהוא מטפל באחוזי הצלחה מאוד מאוד גבוהים, וגם אנשים מכל העולם, אבל גם המון המון ישראלים נוסעים לשם, גם אנשים שהם חולי קרון, והוא פשוט עזר להם. אז זה הדבר היחידי שאני לא יכול לפתור לבד, אבל זה בדרך. יפה, כן. בהצלחה. אז תספר לי קצת על איך
איך גילית, מה קרה אם אתה איך המחלה מזהה איזה, התגלתה? כן, האם אתה מזהה איזה לחץ, איזה משהו שקרה בחיים שלך באותו זמן, מה יכול להיות המקור של המחלה? הרבה דברים, אבל אז כלומר השאלה אם לדייק זה בעצם מה המקור שלדעתך גרם להתפרצות של המחלה מאשר זה בדיוק, בא לידי ביטוי בפועל, אוקיי. כן. א', אני חושב שזה מעבר לטריגר מסוים של, דרך אגב, הרעש מבחוץ מפריע או שזה רק אצלי? לא, לא, זה רק לא אצלך. שומע. זה שהרבה פעמים אני חושב שיש באמת חוויות או טראומות שגם באופן אובייקטיבי הן לא יהיו גדולות. אני חושב שא' זה מאוד מאוד תלוי במבנה הנפשי של בן אדם, גם כמובן גנטיקה וגם פשוט הנסיבות של החיים. ואני הבנתי דווקא יחסית לא מזמן, קודם כל שאני אדם רגיש מאוד, הייפר סנסיטיב, וגיליתי את זה בכלל מזה שגיליתי את זה על הבת שלי, ואז כשהתחלתי לחקור את התחום הזה, אז פתאום היה לי מאוד מאוד ברור, רגע זה בעצם אני ורגע זה בעצם אבא שלי. ואז זה גם גרם לי לראות את כל מה שקשור באמת בוא נגיד אירוע מחולל או חוויות מכוננות שהסתכלתי על החיים שלי כאילו באופן אובייקטיבי, אני לא יכול להגיד לך שהיו דברים שוואו הם היו יוצאי דופן, אני חושב שהיו לי כמה מקרים ממש שהלב שלי ממש נשבר ביסודי ובתיכון, ואני חושב שבאיך שלקחתי את זה זה היה מאוד מאוד קשה באיך שאני חוויתי את זה. אני חושב שהחוויה שלי בצבא ש... שבסופו של דבר באמת אני בסך הכל התגייסתי לתיאטרון צה"ל, הייתה לי טירונות של חודש, ששבועיים מתוך החודש הזה היה לי קלקול קיבה, שזה נורא נורא מעניין, ולא הייתי שבועיים, ואחרי זה גם הייתי בתיאטרון צה"ל 8 חודשים, ואז יצאתי על סעיף נפשי כי לא יכולתי להכיל את זה, ובאותה תקופה גם חבר טוב שלי נהרג מתאונת צניחה. בסך הכל הוא עשה קורס להוראה, לא היה בצנחנים וזה, ואת יודעת, והיה לי עוד חבר שגם הוא היה חבר קרוב והוא חווה את אותו דבר ואין לו קרון. אז, אז קשה לי לבוא ולשים את האצבע על איזה טראומה שבאמת כולם יגידו וואו, באמת Mhm. מסכן זה. אני חושב אבל באיך שאני חווה את העולם ובזה לא ניתנו לי כלים או זה לא דובר, ואני לא אומר את זה גם מהאשמה, זה פשוט, את יודעת, לא נמצא בדיפולט בתרבות, לא מבחינת להאשים את ההורים וכזה. אז תכלס נראה לי שזה בעיקר העניין, אני חושב. Mhm. ונגיד, סתם דוגמה, באמת הטירונות, הייתה לי חוויה מאוד מאוד קשה שם. במונחים אובייקטיביים זה כזה לא, זה טירונות של ג'ובניקים וזה, וכזה לא כולם בנויים לזה. נכון. אבל זה לא מקבל את המענה, וכזה בוא תיכנס למכונה של מה שהחברה צריכה לעשות. ואני חושב שכשלוקחים את כל האירועים האלה באופן מצטבר, זה מייצר המון המון לחץ על המערכת, ואם אתה לא מתחזק אותה, ואם יש לך מבנה גנטי מסוים, תזונה, אורח חיים, whatever, אז כן, אז נפל הפור, ואצלך זה קרה. ומיינדסט מיוחד צריך גם ככלים לזה, כי בהחלט, אחרת, בהחלט, יפה. זה לא מספיק מתוקשר, מדובר, כן, אבל אני חושב שחלק מהפעולות של לעשות דבר כזה זה ממש להפיץ את המודעות ואת הכלים ואת הידע לזה, ומה שאני אישית לרוב מאוד מאוד אוהב, שזה דווקא אנשים שהם לא באים מתחום של רפואה. אפילו לא רפואה הוליסטית, זה אנשים פשוט שלא רצו לקבל את הגזירה שלהם, והם פשוט מחפשים פתרונות, והרבה מהאנשים שעזרו לי בתהליך החלמה, בין אם זה באופן אישי או אנשים שעקבתי אחריהם ברשת, רובם היו אנשים כאלה שפשוט חקרו על עצמם ולא היה להם ידע מקדים לפני זה ברפואה או משהו כזה. שהם מהמם, אנשים שבאים עם ראש פתוח. מהמם. אז זאת אומרת שרוב הכלים שאתה לקחת באורך הדרך זה היה חיזוק המערכות של הגוף דרך מיינדסט או דרך מה?
אם אתה אומר שבלי תרופות. רגע, רק לדייק את השאלה, אז כלומר איזה כלים אימצתי כדי לרפא את עצמי? כן, בדיוק. זה המון, זה לאו דווקא רק מיינדסט, אבל מיינדסט זה בהחלט העניין. האמת כאילו אולי להתחיל קודם, שזה כן חשוב, שברגע שחליתי, אז כבר מיד, וכבר לקחתי את התרופה, אבל כבר משהו באינטואיציה הרגיש לי מוזר שאני צריך עוד תמיכה, ופניתי לאיורבדה. וכבר ייחסתי חשיבות לתזונה, למרות שהרופא גסטרו אמרו לי שאין קשר בין תזונה לבין קרון, אבל זה היה נראה לי אבסורד. לא משנה איזה תארים יש להם, כאילו לא יכול להיות אם יש לך להגיד, לא יכול להיות שלא, בטח. כאילו לא יכול להיות שהם יגידו לי את זה ויתייחסו לזה בהיגיון, זה היה נראה לי מגוחך מעצם הרעיון. אז הבנתי שאני צריך למצוא אפיקים אחרים, ואז באמת כבר היה לי ברור שתזונה נשמע לי הגיוני וצמחי מרפא שיתמכו אבל עדיין בתרופה, ויוגה. והאמת ששם כבר התחיל לי איזה רומן עם יוגה שהיה מאוד מאוד מעניין. תרגלתי קצת יוגה האמת בתיכון, בכלל בשיעורי משחק, אבל זה היה בשביל ריכוז ותמיד היה לי איזה חיבור לשם, אבל מאז זה נשכח. ואז החיבור ליוגה היה נפלא, כי א' זה הרגיש טוב בגוף וגם בתודעה, זה מאוד מאוד הרגיע אותי וזה גרם לי להרגיש בבית. ואז לאחר מכן עוד הלכתי ובאמת לקחתי, גם נסעתי להודו לשבוע באשרם, לחודש סליחה באשרם, ששם זה ממש קורס להכשרה ביוגה, אבל שם לומדים מאוד מאוד על הפילוסופיה של היוגה, ושם משהו ברעיון לגבי מיינדסט באופן כללי והקשר שלו לבריאות התחיל טיפה לדגדג לי את המקום הזה. אז זה כבר היה, בואי נגיד לאורך השנים, אז זה בעיקר היה הכלים שאני אימצתי עד שחליתי בעצם בלימפומה. ובלימפומה משהו שם יותר מהותי באסימון נפל, כי זה היה אוקיי, רפואה מערבית, כלומר זה לא משהו שכבר, אני קצת מקצר את התהליך, אבל בכל זאת שזה, הבנתי שאני לא יכול יותר מדי לזגזג בין הרפואה המערבית לבין הרפואה האלטרנטיבית, ו... ו... ומשהו שם קצת כבר התחיל להתבשל בלימפומה, בתהליך שהתחלתי את התהליך הכימותרפי. ובתהליך הכימותרפי העניין היה שבגלל שבמרכאות לא יכולתי לקחת תרופה שמדכאת מערכת חיסון בנוגע לקרון, למרות שלקחתי מן הסתם תרופות מדכאות מערכת חיסון, אז הקרון שלי השתולל ברמות מטורפות, כלומר דווקא מבחינת הכימותרפיה לא היו לי תופעות, לא הכיתי או זה, אבל הקרון עשה בי שמות. והייתי במהלך הכימותרפיה, עברתי 2 ניתוחים כי היו לי אבצסים ופיסטולות נפוחות ומזוהמות, וזה היה מצב מאוד מאוד מסוכן ומלחיץ להיכנס לניתוחים במצב של כימותרפיה, והייתי על הקרשים, הייתי גמור, כלומר ממש ברמה של, דווקא בסיטואציות כי אני מאוד אוהב לשתף את הפרטים הגרפיים, כי אנשים כאלה יודעים על מה אני מדבר, אז זה באמת ברמה של כאילו כבר 3-4 לפנות בוקר, יושב באמבטיות של קמומיל, מעשן קנאביס רפואי בכמויות ופשוט צופה בטלוויזיה כי אני גבייה. ולכן זה הגיע למצב שאמרתי, טוב, אני פשוט הולך להיכנס לסופרמרקט של טיפולים אלטרנטיביים, כי אני פשוט לא הולך להחזיק את זה, וניסיתי באמת הכל, כלומר, הייאוש זה נקודת הפתיחה הטובה ביותר, כי אתה פתוח לכל דבר, לא היה לי בעיה ללכת לאיזה רב, כמו שזה ציטוט של הגשש שאני אוהב, שישים לי יונה ממולאה על הבטן ויברך אותי, אין בעיה, מה שיעבוד. אז עשיתי דמיון מודרך, ועשיתי מן הסתם תזונה, ועשיתי יוגה רסטורטיבית, ועשיתי טיפולים בשיטת אילן לב, ועשיתי שטיפות אנרגטיות, וקראתי, כבר התחלתי להיכנס בעצם לקריאה מאוד מאוד עמוקה בזמן שהייתי יחסית בהכרה, והתעניינתי מאוד בגישה של נאדר בוטו, וגם היה לי מורה בזמנו, שמעון בן אבי, שגם ליווה אותי מנטלית, שהוא היה כלי עזר אדיר, ובדיעבד מה שעזר לי אז מאוד זה באמת שיטת אילן לב ויוגה רסטורטיבית, שאלה באמת היו ממש הדברים שהצילו אותי. ואז הבנתי
בתהליך הזה של, אוקיי, אז יש שני דברים שצריך לטפל, יש איזה תהליך חציבה פנימי, תודעתי, שאני צריך לעשות, ועשיתי המון המון מדיטציה, כדי להבין מה לא בסדר בחיים שלי שהגעתי למצב הזה, כי הבנתי אינטואיטיבית שיש פה איזה שיעור, ואם אני לא אסיק את המסקנות ואפעל ואשנה דברים בחיים, זה פשוט ימשיך לדפוק לי בדלת. ומצד שני באמת להבין שיש טיפולים שיכולים לבוא ולהחזיר את הכוחות ריפוי של הגוף גם כשהוא נמצא במצב ממש ממש קטטוני. ו... ואז אחרי שהחלמתי בעצם מהלימפומה, אז גם בעצמי הפכתי להיות מטפל בשיטת אילן לב, והתוודעתי לכל האספקט גם של טיפולים אנרגטיים, והלכתי ולמדתי אצל זדנקו דומנצ'יץ' שהוא הילר ביו-אנרגטי בסלובניה, שגם אילן לב למד אצלו והכניס הרבה מהשיטה שלו, אז כל העולם של אנרגיה מאוד מאוד הסתדר לי, וזה מאוד פתאום מתחבר לי ליוגה, יפה. והבנתי שיש איזה סוג של מטען אנרגטי, שגם אפשר להחליף אותו במטען חשמלי, whatever, גם הרפואה הסינית מדברת על זה כבר שנים, אז איכשהו הדברים התחילו להתחבר לי, ואז הבנתי במובן הבאמת עמוק, שרגע, רפואה מערבית בעצם מורידה את האנרגיה בשימוש שלה בתרופות, ומה שאני עושה אני דווקא מטעין. ואז הבנתי, אוקיי, אז כנראה משהו פה הסתדר לי מאוד, וככל שהתחלתי להעמיק בעצם בעבודה אנרגטית, שיש לה גם עבודה תודעתית, כלומר, מה בחיים שלי לוקח ממני אנרגיה בהרבה מובנים, אז התחלתי לאט לאט להיכנס לעולם הזה. אז אם אני רגע מסכם בעצם את הכלים ש, ש, שגם היום כבר אני יותר משתמש, זה באמת א' בעבודה תודעתית שאני אישית משתמש בשיטת סילבה, אבל אפשר גם לעשות NLP או המון המון דברים, או גם טיפולים רגשיים. אני חושב שעיבוד רגשי זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, ולאו דווקא רק טיפול פסיכולוגי קלאסי, אבל יש לזה משקל, כלומר, אבל צריך לדבר עם הלא מודע, איזה דברים שיושבים שם, ושיטת סילבה ו-NLP מוצלחות בעיניי בנושא הזה. אז זה אספקט אחד. אספקט נוסף, אני חושב שזה באמת כל מה שקשור להטענה אנרגטית. אני חושב שלעשות צ'יקונג או יוגה או אילן לב או שטיפות אנרגטיות, אילן לב היא כל כך עוצמתית שלפעמים במצבים מסוימים היא אפילו יכולה בהפוך על הפוך לגרום להתקף, אז צריך לשים לב מה המצב של המערכת, אבל אם המצב הוא דווקא יציב, אז היא ממש משנה את המטען החשמלי לחיוב, אז צריך להבין אותה. ו... ואז כל העולם בעצם שלא דיברתי עליו עדיין, שזה בעצם כל מה שקשור לתזונה ותוספי תזונה. בעצם ב... בהבנה שלי, בתהליך שלי, כלומר, אולי אני טיפה אחזור אחורה, זה שאחרי הלימפומה בעצם במשך שנתיים לא יכולתי לקחת תרופה שמדכאת מערכת חיסון, והקרון שלי היה במצב קטטוני, והלכתי לדן קראט, לנטורופט, וגם חזרתי לאיורבדה וכזה, אבל משהו שם עוד לא באמת הסתדר לי, וכלומר, מהבחינה הזאת שזה משהו כזה שהחזיק אותי, אבל לא, הוא לא, הוא לא עשה את העבודה עד הסוף. אימונותרפיה, כי האמת שאימונותרפיה היא מאוד מאוד קשורה למצב של המעי, שזה מאוד מאוד מעניין. לגת ביום. בסדר, אפשר לדבר על זה אחרי זה, אבל... כן. אז כן, אז ההחלמה שלי בעצם מהלימפומה הייתה ממש קלאסית, קונבנציונלית, אוקיי. חצי שנה באיכילוב. ואז טיפלת בקרון ובכל ואז התופעות בעצם לוואי של זה. שנתיים, כן, ואז שנתיים לא יכולתי לקחת תרופה מדכאת מערכת חיסון, ואז אחרי שנתיים ישבנו הפרוקטולוג, האמטו-אונקולוגית והגסטרו-אנטרולוג, וכזה אבירי השולחן העגול מתייעצים איך לעזור לאורן לתפקד, והוחלט שניקח רמיקייט, שזו תרופה ביולוגית. לקחתי עוד שנתיים, וזו הייתה הנקודה שבאמת הרגיש לי שאני לא יכול יותר. בדיוק באותו זמן הפרטנרית שלי נכנסה במרכאות בטעות להיריון ממני, כי הייתי אמור להיות עקר, וזו הייתה בשורה מאוד מאוד משמחת, ואז משהו בתוכי התיישב, והבנתי שפשוט אין אופציה שאני אמות, ואני חייב לעשות את זה, ואו שאני אמות מהניסויים שלי על עצמי, אבל אני לא מוכן למות מהניסויים של הרופאים על הגוף שלי יותר. ואז באמת נכנסתי לקריאה עוד יותר מעמיקה,
סליחה, במובן של, אוקיי, מי הם האנשים הכי מוזרים שעושים הכל הפוך? ואז הגעתי לתחום מאוד מאוד מעניין שנקרא ביו-האקינג, שזה אומר כמו האקינג, כמו בסייבר, כלומר כן, של פריצה של תוכנות, אבל איך אנחנו עושים פריצה של המערכות